בוקר טוב, אנחנו ממשיכים. אתמול קיבלה הממשלה החלטה להרחיב את תעדוף תוצרת כחול לבן על ידי הממשלה, גם בשלטון המקומי וגם בשלטון המרכזי במשרדי הממשלה. איתנו דובי אמיתי, יושב ראש נשיאות המגזר העסקי, שלום לך, בוקר טוב. בוקר מצוין. מברך על ההחלטה? כן, אני חושב שזו החלטה שמעבירה אותנו משלב של החלה, משלב של הישרדות, לשלב של האצה וצמיחה. זה השלב הראשון, כאשר הממשלה רואה לנכון לייצר פה תוכנית האצה שמתבססת על הגברת הביקושים על ידי הגברת הצריכה הציבורית המקומית, כלים להאצת הפריון והטמעת טכנולוגיות, ייצור מתקדמות בתעשייה, סיוע ליצרנים ביצירת הזדמנויות חדשות בחו"ל. אבל אני מנסה, תפרוט לי את זה לפרוטו, דובי אמיתי, מעבר להחלטת הממשלה והכותרות שלה הגדולות. מתי תהיה סיטואציה שבה משרד, לא משנה, החינוך, הביטחון, התחבורה, שמזמין איזשהו שירות, יש לו שירות זול יותר מחול, והוא מתעדף דווקא את השירות הישראלי? אז זה בדיוק הנקודה. אנחנו, אתן לך דוגמה, בהחלטה הנוכחית, לכל הקשור למשרד הפנים נוסן, מרכז שלטון המקומי, אנחנו כעסקים במגזר העסקי יש לנו את זכות הסירוב, זאת אומרת אנחנו יכולים להשוות את ההצעה שלנו לדרישה במכרז מבלי לפגוע באיכות המוצר, וזה יתרון גדול. תראו, אתם כנראה, או בכלל, ואני שומע גם קולות אחרים, לא מבינים את גודל השעה, את גודל האירוע. כמו שנשיא ארצות הברית טראמפ אמר, אמריקה פרסט, אני חושב שראש הממשלה בנימין נתניהו מבין את גודל השעה ומבין שבאמת ככל הנראה לא היינו עושים מהלכים כאלו. אלא בימים כמו שאנחנו נמצאים, שהכלכלה תקועה, הביקושים אינם, זה בדיוק הזמן בהוראת שעה לתקופה קצובה עד סוף 21, לתת לנו במכרזים של גופי הממשלה להציע ולקבל את זכות הסירוב, ובתנאי שלא פגענו לא במחיר ולא באיכות המוצר. אז אין לאף אחד בעיה, ולא צריכה להיות בעיה. צריך לזכור שזה הכלי המרכזי לייצר ביקושים. אין כלים אחרים. אני שומע את המבקרים, חכה עם התגובות למבקרים, בוא תשמע קודם את המבקרים שגם אנחנו נוכל לשמוע אותם. אלעד מלכה מצטרף אלינו, מנכ"ל ומייסד האינטרס שלנו. שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. ואני מניח שאתה ראית פחות בחיוב את החלטת הממשלה אתמול. זו החלטת ממשלה שהעלות שלה לציבור היא 1.3 מיליארד שקלים, וזה הנזק הכי פחות גרוע שלה. אם נאמר את זה בצורה הזו. קודם כל מדובר כאן על זה שבתקופה הזו, שאנחנו נמצאים בממשלה שבחובות, ההכנסות יורדות, ההוצאות עולות, עכשיו אנחנו נשלם עוד 1.3 מיליארד שקלים על רכש מקומי במכרזים, כלומר אנחנו נעמיק את הגירעון שלנו אפילו יותר. זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה והיא יותר חמורה. רגע, אבל תסביר לי את ההתנגדות העקרונית. לקנות כחול לבן, לקנות תוצרת הארץ, שהממשלה, ממשלת ישראל, תקנה כחול לבן, זה כזה נורא? האמת שכן. כי כשבודקים את זה ברחבי העולם, אז אנחנו רואים שמה שמייצר את העדפה של מכרזים של תוצרת מקומית, זה יותר דבר אחד בלבד. היא אומרת למי שיודע לייצר ולייצא החוצה, או לייבא ולהעסיק אנשים בארץ, היא אומרת להם, סליחה, אתם פחות נחשבים, ומי שיודע לייצר בשביל הממשלה, מקבל העדפה למשרות. זה בעצם דרך להעביר כסף מאנשים שמייצרים את זה בשוק, להעביר את זה לאנשים שנתמכים על ידי הממשלה. מה שמעניין בזה זה שבודקים את זה במקומות אחרים בעולם. אגב, אין כמעט מדינה מערבית מפותחת שיש בה העדפה כזו לרכש מקומי, למעט ארצות הברית, וגם שם 6%, לא 15% כמו בישראל. ובודקים את זה גם בארצות הברית, ורואים שעל כל משרה שנוצרת בשוק כתוצאה מזה, אנחנו מאבדים בערך 7 משרות. כלומר, בא אדון דובי אמיתי ומבקש מממשלת ישראל, בשביל שאני אוכל להעסיק בן אדם אחד, תגרמו לזה ש7 אנשים יאבדו את פרנסתם. זה דבר שלא מתקבל על הדעת. תסביר את ההיגיון. אם אנחנו מוציאים את הכסף הזה לטורקיה או לארצות הברית או לאירופה בשביל לקנות, במקום לשלם אותו למפעל שיושב בערד או בקריית שמונה או בתל אביב, למה אנחנו מפסידים? כי מה שקורה, מי שמסתכל על הייצוא והיבוא של כל מדינה לאורך שנים, אבל מסתכל על ישראל, כל הזמן היבוא והייצוא שווים אחד לשני. הרעיון מאחורי זה
כאשר אני מייבא, אני מחליש את השקל, הופך את הייצוא למשתלם, ויצואנים מייצאים החוצה ומייצרים. כאשר אני קונה מתוצרת מקומית, אני אומר, אני לא מייבא, אני גורם ליצואנים לא לייצא. הייצוא תמיד יהיה שווה ליבוא. אני מונע יבוא, אני מונע ייצוא באותה נשימה. דובי אמיתי, התחלת קודם לדבר, אתה רצית לענות למבקרים, הנה שמעת את המבקרים היטב, אז אני אענה למבקרים. אני עוד לא שמעתי מה כן, שמעתי ממנו רק מה לא. וזה בדיוק הסגנון שאני לא יכול לקבל. לא שמעתי שום הצעה אופרטיבית. אבל בואו נשים את הנתונים על השולחן ונראה איך אפשר להתווכח ולהתדיין להם. 1, הייצוא ירד ב-15%. 2, אנחנו נמצאים עם 850,000 מובטלים. אנחנו נמצאים עם ירידה בצריכה הפרטית של בין 10-15% בירידה בצריכה הפרטית. ולכן, הכלים שאני ממליץ, המלצתי לממשלה, ואני שמח שהממשלה קיבלה את זה, זה תוכנית רכש בהוראת שעה לטווח זמן שלא יהיה יותר מסוף 21, על מנת להוציא את הכלכלה ואת העגלה מהבוץ. בסוף 21, לאחר שנראה שהקטנו את היחס חוב תוצר, שהחזרנו והגדלנו את הצריכה הפרטית, שעלינו חזרה למסלול הייצוא, גם אני מוכן וחושב שיהיה נכון לחזור למצב הקודם, כי המצב הקודם גם מוכיח את עצמו. אבל עכשיו צריכים את הכלים לצאת מהביצה הכלכלית הקשה הזו. אם ניתן מענקים סוציאליים לאנשים זה לא יעזור. אם ניתן הלוואות זה לא עזר. הנתונים מראים אחרת. ולכן ההצעה הזאת והחלטת הממשלה הזאת של ראש הממשלה, וניתן לכם עוד דבר אחד. באחת מהישיבות עם ראש הממשלה הוא ביקש לא לפגוע בענף התרופות, לא לגעת ולא להטיל עליו איזשהו חובה לצרוך ממוצרים בארץ, על מנת לא לחבל במאמץ הגדול שראש הממשלה עושה, על מנת להביא לנו גם את התרופות, גם את החיסונים, ולכן אני הסכמתי לרדת מזה בתאום עם משרד ראש הממשלה. אז רגע, אני רוצה לחזור לאלעד מלכה. אומר לך דובי אמיתי, מדובר פה בהוראת שעה, סביב משבר כלכלי שהוא לא ימים כתיקונם, למה זה כזה נורא שמדינה תגיד סביב משבר שבו היצרנים המקומיים והעסקים המקומיים כל כך סובלים, אנחנו נתעדף אותם? זה שיש משבר כולנו יודעים. עכשיו, השאלה היא אם תפקידה של מדינת ישראל זה לנקוט בצעדים שגורמים למשבר להחריף, או תפקידה של מדינת ישראל זה לנקוט בצעדים שגורמים לציבור הישראלי לשרוד את המשבר הזה, כדי לצלוח אותו ולצמוח מיד לאחר מכן. הצעדים הללו שמעמיקים אבטלה, שפוגעים בפריון העבודה ובשכר של כולנו, הם לא צעדים שעוזרים לצאת מהמשבר, בדיוק כמו שדובי ציין בצדק, שהמענקים שחולקו לא עזרו לנו לצלוח את המשבר. אי אפשר לצלוח משבר כאשר יש מגבלות על השוק ואומרים לסגור עסקים, זה פשוט לא עובד, אין דרך כזו, ולכן הצעדים האלה לא יעזרו לכיוון הזה. אני כן אשמח לשמוע את דובי מתחייב כאן שב-2021 הם לא ידרשו בממשלה העדפה של תוצרת מקומית, וגם יבטלו את ה-15% שיש להם עכשיו, אם זה הכל רק להוראת שעה. אני אוסיף עוד נקודה אחרונה ברשותך. בכל העולם הסוגיה הזו עלתה, ארגון ה-OECD הוציא המלצה גורפת, דווקא בתקופה הזו, לא להיכנס להעדפת תוצרת מקומית, במיוחד עכשיו. אגב, מה שדובי גם ציין מקודם, הוא מסביר מאוד מאוד טוב למה. כן. דובי אומר, ראש הממשלה ביקש לא ענף התרופות. דמיינו לכם שהיינו נותנים עדיפות לחיסון עד 15% באפקטיביות של חיסון ישראלי. מישהו אמר, אין דבר כזה על דעתו? טוב, גם טענות כאלה. היום כל העמדות על הטווח אפשר למצוא אותם, אבל דובי אמיתי, אני רוצה לחזור לנקודה הקודמת של אלעד מלכה. באמת אתה, כיושב ראש נשיאות המגזר העסקי, לא תדרוש בסוף 2021 להמשיך את המצב הקיים ולא לחזור לבטל את ה-15% שאושר אתמול? דובי אמיתי? דובי אמיתי? אני לא התכוונתי שהוא ירד מהקו. כן, הוא לא שומע אותנו, אז אנחנו נסיים כאן את הדיון הזה. אלעד מלכה, מנכ"ל ומייסד האינטרס שלנו, תודה רבה לך, גם לדובי אמיתי, יושב ראש נשיאות המגזר העסקי.